דרמה מטלטלת. עדויות מרתקות. מה את רוצה? שהילדים שלך הסתובבו מזוגגים מרוב רעב? שידרדרו לפשע? והכל בגלל שרה. שתרקת את זה בחרין, ואני נבהלתי. אל תפחדי מהם, תפחדי מאלוקים. היסטוריה שחוזרת. שירה אותנטית. אולי נכין גם לחוף. כי סוד ההספק הוא ניצול של הזמן. כי כך זה בתימן. כי כך זה בתימן. מופע דוקומנטרי על במה ומסך. חוויה רגשית, עוצמה יהודית. מוזמנת להיות חלק, לחוש את הניחוח ולגעת בקסם העבר כדי לקבל כוחות. היום. הנה אני